الكل מהחלון של הפנטהאוס תזרוק לגינה. כן, בבקשה. דוקטור בן עזרא. שלום לעבק אל-והאב אחמד, מה נשמע קרלוס מינס? בסדר גזוז, מה קרה? דודו טופז צריך להגיע. לא, אני בדיוק בדרך לחתונה של נזימה. כנס. תראה באיזה לכלוך, באיזה בלגן אני חי פה. תגיד, אתם שם למטה באלף על עמודים, יודעים בכלל מה עובר עליי פה למעלה בפנטהאוס? קצת יודעים בן עזרא. מאיפה אתם יודעים? שומעים. שמועות זה כלום, אולי צריך לראות בעיניים בשבילנו. רק עכשיו החלפתי כל הרצוף. עשיתי שיש אורגינל מעץ פורניר. $50,000 עליי. כן, איזה יופי. יופי, כסף מלבוק אל-חלפק, יופי. תשתה משהו? לא, תודה רבה, אני לא שותה שאני בתפקיד. רצית להגיד משהו? איזה תפקיד? איזה תפקיד? ראש הוועד, לא רואים ראש הוועד. פליפה. במזחית יש ראש הוועד. יעלה לך בדי 8 קומות ברגל. במזחית כן מענית בן עזרא. איך תהיה מעלית? צריכים לעלות חומרי בניין? חומרי בניין ומענית? מה אתה רוצה שנשלח בפקס? אבל השכנים מתלוננים בן עזרא. שיתלוננו, מה זה העניין שלך? ولك אנחנו נגמור קרלוס את השיפוצים. פדרו. חוליו, קרלוס, על השם, נגמור את השיפוצים, תעלה לנו למעלה. אתה יודע, ביום טוב, שיש ראות... לעבק אל-והאב, לך, במבולה. לך תשים משחה, זה יעבור לך, מה אתה? תבדוק אולי אתה מחובר ל-220, מה אתה בפה, לך? זה לא קשור למשחה, זה תוק מילדות בן עזרא. לא נתתי שום דבר על הקבלנו שלך, באתי בעניין אחר לגמרי. מה אמרת? באתי בעניין אחר לגמרי, אתה לא שומע? רק תגיד לי שאני צריך לפנות את הרהיטים שלי מהמקלט. לא. איפה אתה רוצה שאני אשים אותם? אני יודע, תשים אותם בבית. למה, אני מחסן? רק עכשיו קניתי סלון חדש מעור קרוקודיל דנדי בפרבת נמר מקיר לקיר. איפה קנית את זה? בספארי? לא, בקניון. נחש כמה עלה לי כל הקומפלקליסט? אני יודע, $50,000. דפק, 150,000 שקל. זה אותו דבר, לא? לא, אני שילמתי בדרחמו. בן עזרא, הייתה ישיבה של כל הדיירים, כולן הגיעו, רק אתה לא באת. למה לא באת? אבל עכשיו הסברתי לך, מי יש לו זמן לישיבות דיירים? הורגים אותי השיפוצים האלה. לא אותך, בן עזרא. אתה מספר לי שתי גמורה, אמרתי לה כחופש, סעיני יוון, סעיני טורקיה. לא, עיתון תל אביב מתאים לה, היא פטריוטית גדולה. עכשיו אני מסתכל עליך, כן, אני מכיר. אולי תדברת אותי! לא, אתה לא כדאי. תצא לי מהבית! יש לך כבלים. יש לי כבלים, נו, אמרת שלא תשלם להם, בן עזרא. לא שילמתי, התחברתי לשכנים, אולי תביא לי אקמול. בגלל זה השכנים מתלוננים, אומרים יש הפרעום. הם מופרעים, מה הבאת עליי, צרעת? בן עזרא, בישיבה שכולן הגיעו ואתה לא באת, יוחלט שכל דייר ישלם סכום. סכום בחלקה כאיזה סכום? סכום חד פעמי. של כמה? 400 שקל. אתם השתגעתם? רוצים לסדר את מדינה. מאיפה נביא לכם 400 שקל? רק עכשיו שמתי פה $20,000 על שוקוזי. כן, שוקוזי. שוקוזי, הברכה עם הבעבועות מים. חשבתי זה הג'יפ הזה מנע קדמית 4x4. לא, זה סוקוסי. מה אתה צריך סוקוסי כל כך גדול על 4x4? אשתי ביותר קטן לא נכנסת. בן עזרא. תגיד לי, ככה אתה הולך, איך אתה סוחר? אני סוחר גורדון ככה. כל בוקר. בן עזרא, השכנים אומרים שאתה זורק פסולת בניין מלמעלה למעלה. אני זורק פסולת בניין? תראי בעצמך, כל מדינה מלאה בלטות, דלתות, חרסינות, קרמיקה, ברזלים, צינורות וזכוכיות. נותן לכם חומרי בניין בחינם ואתם אומרים לי פסולת! מה נעשה עם זה וגינה? חניה? חניה וגינה! מה אתה רוצה לה? תדע לך, קודם כל, לא תשחק על רבק בקל. קודם כל, גינה היום זה לא מודרני בגלל החור באוזן. כן? בטח. החור באוזן מהפליט של הבית שימוש, תראה מה עשית לי. הירח מקבל פריחה על החללית. איך בא האינדפנדנס דיי? על החללית בגלל הזה... מה אתה מברבר את המוח, בן עזרא? אני ממציא, תראה ערוץ 8 ותקרא, יש חוברת באנגלית. איזה חוברת? national geographic. כן, ג'ירפי. מה עם 400 שקל של מדינה? אין לי, לא נשאר לי שקל לחרסינה. 400 שקל אין לך? תראה אדון בן זונה, בן עזרא. לא די שאתה ואשתך מחנים איפה שאתם רוצים, גם השתלטתם על החנייה של ויינברגר גרגר. ויינברגר גרגר, זכרנו לברכה, השאיר לי את החנייה שלו בצבאה. האלמנה מכחישה. שתקשניך עד מחר בבוקר, כל הבניין שמע אותה צועקת עליי יומיים לפני שמה. יומיים אמרה לי, בן עזרא, אתה תחנה אצלי על גופתי המתה.
אנחנו שמחים ונרגשים להופיע בפניכם הערב. אנחנו נרגשים במיוחד כי יש ליצפן יום הולדת. לא להיסחב, זה רק בדצמבר, היום הולדת שלו. אפרופו יום הולדת, יש כאן בני ובנות מזל טלה או עקרבים, יש כאן עקרבים או טלאים, להרים ידיים למעלה, עקרבים וטלאים. אוקיי, אתם נשארים לנקות את האולם מיד אחרי זה. אני רוצה לספר לכם סיפור אישי על הפריות מבחנה. מי שלא יודע מה זה הפריית מבחנה, שיצביע, יש פרסים, מיקרוגל. אני אסביר, מוציאים מרחם האישה ביציות, הגבר מקבל כוסית סטרילית, תורם מנת זרעונים מובחרים, מפרים את הביציות מחוץ לרחם, מחדירים אותם חזרה לרחם. התהליך הזה נקרא הפריה חוץ גופית או הפריית מבחנה. הבנת אדוני? צא החוצה. התהליך הזה מתרחש בחדר המתנה של בית חולים, יש שירותים לגברים, יש הרבה גברים עצבנים עם כוסיות סטריליות, יש תמיד כאלה שמסתכלים לכוס של השני, לא יקבל יותר או משהו. מי שרוצה ילד עם טלטלים יכול לנער את זה קצת. רוצים להדגים בפניכם מספר מקרים שבאמת קרו בחדר המתנה. גברים ממה להיזהר, דוגמה מספר 1. ראית את הרופא אולי? את הרופא אולי ראית? לא שומע אותו ואין לי כליה. אתה הראשון בתור למפרעות. סליחה? למפרעות. ההפריות. אני מפריע לך? אתה מפרעות, תיקנתי אותך. לא, אני שואל איפה החדר של המזרעה. בסוף המסדרון, אבל הרופא עוד לא הגיע. אתה יכול לדבר קצר כי אני לא שומע טיב. אתה לא שומע טיב? סלח לי שאני שואל. כן, בבקשה. זה ליפה מה שיש לך על הראש? לא, זה גנבתי לרב הזה, עוזי משולם. זה עף לו מהניידת, הרמתי וברחתי. זה הגדול, חתכתי לשתיים, נתתי לגיסי חצי, עכשיו זה ספדר. מה אתה אומר? זה החצי השני? זה החצי על הגב. יכול לבדוק? כן. זה נראה טבעי. זה פריגת. תגיד, האחית אמרה פה? מי? מה אתה עושה? 20 שנה ננסה להוציא עיגולים, יוצא לי בטרינות. אסור לעשן פה. האחות תצעק עליך, אסור לעשן. אתה קבע לך את הסיגרה שבאת? שם שלט, תסתכל, אסור לעשן. וואי, לא ראיתי, מתי שמו? דוגמה מספר 1, זה נקרא באנגלית Honey, I burned the kids. קש, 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 קש. קש, קש, קש. אבא, זה אבא מדבר. זה אבא מדבר. אבא מדבר. זה אבא מדבר. מחלקת פרות. إذا تعسي الله لما واسسك الدربة وتعسي الله ولا خير بابا يسي الله لما ونعلبوك سي طلعتي سي لا ها واني تدبري تخلبها هل خاتي خوتاني لعسي لا خرا كاني تيدي تخببت ها استاذ زرسي لا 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 ترى لا سي دابا سي تعسي الله ما سي لا سي دبري مي تعبت سي الله كالبا ما تعسي الله هاني تدعبت سي الله אתה מדבר אליי? אתה מדבר אליי, אדוני? לא, אני מדבר אליי, לא הייתי יומיים בבית. אני שלך, מה חפפת? מה שלמך? סליחה? מה שלמך? שלך? לך? מה שלמך? מה שלמה שלה? לא, לא. אתה מכיר את אחי? שלך? מה שלמה שלה? לא. מה? والنعمات فيك تعبيك ما تاخر سنة؟ تاخر سنة؟ קודם כל תפסיק לצעוק, אתה מעיר את הילדים. איזה שפה אתה מדבר? עברית, ריבונו של עולם, בן אדם נולד בקיבוץ, מדבר עברית? אתה לא נולדת בקיבוץ? אני נולדתי בקיבוץ. איזה קיבוץ? גבעת מסעוד. איפה זה יוצא? קזבלנקה שמאל. מה, של התקם? לא, של הקחבם. תגיד, הטיפול... מה אתה רוצה? הטיפול שאמר לך הרופא. מה? גם לך כואב היד מהזעזוע בשעשוע. אתה נורמלי? איך אתה מדבר? קצת תרבות, אדוני. תרבות שלו. קצת... אורך נומס. אורך נומס. מה זה אורך נומס? אורך נומס. אני יודע מה זה. מה שעה אצלך? 10:30.
מה קרה, חבר'ה, מה העניין? כל אחד והכמות שלו, מה? לא, זה לא שלי. לא שלי. אני אח של ההוא, גם לא שומע טוב. רוצה להגיד לי שכל זה שלך? ילדים מוקטן, נטול עובד. כל הכבוד, איך אתה עושה את זה? שפרת לי את הכל! בסדר, מה אתה צועק? קח קצת. ערב טוב ושלום רב לכם, כאן ממלון המלך דוד בירושלים. אם כן, בעוד שעה קלה תיפתח ארוחת השלום החגיגית שמכין ראש הממשלה בנימין נתניהו לראש הרשות הפלסטינאית יאסר ערפאת, לחוסיין מלך ירדן, לחסן מלך מרוקו, כאן בארמון המלך דוד. אנחנו לקראת ההכנות האחרונות, כאן גדי סוקנקניק ודן חממנה. נעבור בשידור חי לארמון המלך דוד לראות את ההוראות האחרונות מהמלצר הראשי. כן, אנחנו עוברים כבר בשידור חי מנמל הכתרים. כל המצרים, כל המצרים, שקט שמה, סגור את המוזיקה, תשתום את הטפ, תשתום את הטפ, אני אומר לך תשתום את הטפ, תשתום את הטפ, ותשתום את הפי שלך גם, חושפן. כל המצרים, פרוספר, ניקטה תלובי, תלובי ניקטה, תשתום את הפי שלך. כל המצרים, בבר, פרוספר, מישל, זוסלין, ניקיטה, ולדימיר, בוריס, להסתדר בשורה, לסדר את הפפיונים. לסדר את הפפיונים, אתם חרשים. זוסלין, זוסלין, מה אתה עושה לפרוספר? הפפיון זה מתחת לראש, לא מתחת לחגורה. ואל תעזרי לו, שיסתדר לבד. מה, תחליף תומנית? תשתה את הפי שלך. חושפנית. כל המלצרים, שימו לב טוב לב לב. שימו טוב לב לב לב. כל המלצרים ברגע שנכנסים לכוננות קיטרינג לקראת קבלת הפנים של כל משתתפי ארוחת השלום ההיסטורית, ושימו טוב לב לב לב. בדיוק בשעה 20:30 לא סופית נוחת מטוסו של פמליית נשיא ארצות הברית ביל קרפטון, אשתו סלרי, רעייתו וגם הבת שלו זאת עם הברזלים בשיניים. אי לכך, כל המלצרים שברשותם מגנטים מתבקשים לשמור מרחק. ובבר, להוריד את המגנטים, לא את הגורמטים, יא חמר. ותשתום את הפי שלך. שימו לב לב, שימו לב, שימו לב טוב, לא מפורים. האירוע הזה הוא חשוב ביותר, מצטלם בטלוויזיה בכל הארץ וגם בכל העולם, כולל חוץ לארץ. דיר בלבולקום שלא יופס לו בארוחה. ולדימיר, תמחוק את החיוך של אבות כמה פנים שלה. וכמה אתה נקטע? לא אתה פרוספר, אני יודע שניקטה, אמרתי ניקיטה. שימו לב טוב, לא מפרם פמפם, לגבי קבלת הפנים, שתדיר לרספציון. זאת אומרת, הקבלה של ההגעה של הפנים שמגיעים בהגעה, בהסעה, בטיסה. זאת אומרת, האחמים. החמים זה אנשים חמים. עם קבלת ההודעה שכל האנשים החמים הגיעו, אבקש מכל המלצרים להסתדר מיד בצורת V. צורת V זה כמו צורת ח' אבל עם ספיץ. אתה קומפרי, ז'ורז'ט? qu'est-ce que tu veux? לא יודעת מה זה V. עכשיו את שואלת מה זה V. tu m'énerves, ואני אגיד לך מה זה V. V זה V תשאלי אחר כך, V תשתימי את הפי שלך. אתה קומפרי? Je te jure, sur la tête de mon père. Encore une fois, tu me dénonces, tu retournes au midbar. ותשתימי את הפי שלה. תגבת הנקיטה. לא אתה פרוספר נדע שניקטה. שימו לב טוב לב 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 לגבי התפריט. האורח האחרון שייכנס יהיה ביל קריפטון, שהוא החם הכי חרמן, הכי חם שלנו, פרדון. עם כניסתו נבקש מיד לכבות האורות, להדליק את הזיקוקים. דינו, מישל, אתה עומדת באמצע האולם עם המגש הגדול של השונדוויצ'ים המשולשים, עם הפסטילים והסיגרים, מסודרים יפה, עם פטרוזיליה מסביב, להחזיק את זה ככה יפה, באלגנטיות, סונטר למעלה, תשימי קצת דורדורון באותה הזדמנות. לא, שלא יקרה מה שקרה לשגריר גואטמלה. רצה פסטר התעלף, מסכן. מעניין למה. ריחה, תשתמי את הפה שלה. עוד מתווכחת. להחזיק את זה ככה יפה כמו פסל החרוט. פסל החרוט. זאת שמחזיקה את הטילון בניו יורק. יש לה חמסה על הראש וגלביה על המים, עד כאן הכל ברור. ותשתמי את הפה שלה. וגם אתה נקיטה. כנס למטבח פרוסמן עלבו, כנס. שימו לב טוב, לא פורום לגבי התפריט.
מספיק, לכל צחוק יש בידור. לגבי התפריט, יש לנו תפריט מגוון ביותר, יש לנו מבחר גדול מאוד של סלטים, יש לנו סלט חיז'ו, וסלט בוכה, וסלט בלזלן, ובוף סטרוגונו, ורוסטן בוף, ותשתמו את הפה שלכם, ויש את הסלט הזה שרק השם שלו מצחיק אותי, זה סלט וולדברף. זה כמו בולדוג, וולדברף. כל פעם שמזמינים את הסלט הזה, אני אומר, איפה הכלב? תשתמו את הפה שלכם. לגבי מנת ביניים, יש לנו מנה ספציאל, יש לנו פתה כבד אבז, זה הכבד של הברווז, גיגה גם, מי שלא יודע. מנה עיקרית, פה אנחנו משתמשים בכישורים של המלצרים הרוסיים שלנו, אילי שעבדו בקרקס. בוריס, אתה נכנס על החד-אופן עם זיקוקים באוזניים, עושה את הרונדל הרגיל עסקטים על הקרח וזורק את הרימון עשן צבעונית על יד הקוקטייל שומפניה. לגבי מנה אחרונה, לקינוח יש לנו דזרט, בננה ספריץ. זה הבננה... סחטיין, יופי, להתראות על הכיפה. בוא'נה, איפה זרקתם אותי? יש פה גנרטור חי. חנאקה בחלקה. הופה, סחטיין על השלט. עצור גבול לפניך, כאן. איזה בוכתה של אותיות. תמוניה. סלח לי, פה אוגדה 91 דור צבאי 93681. מה אתה אומר? גם אותך הזמינו. תגיד, למה לא תקום לחרוש עם האף? מה זה פה אוגדת חרופ? הלו! מזל שהבאתי פלאפל. הלו? מי זאתי? דרורה? איזה דרורה? דרורה הררי. תני לי עוד רמז. מאיפה את? מרחוב עולי הגרדום יורדי הסירה? מרחוב גונבי הסיירה? דרורה? דרורה! כפרה מותק, סליחה, לא שמעתי אותך. לא, היה לי הפרעות בסלע כלום. כן, לא, זה הפלאפון החדש, זה אין כלום בפנים. כן, מה נשמע מותק? בסדר, מה קורה? לא, תפס אותי באמצע מילואים. אמרתי לך שהייתי עריק, תפסו אותי באינטרפול. כן. בסדר גמור. במילואים משהו סודי, אני לא יכול לדבר איתך על זה. מה? כן, מה שאת שומעת זה פגזים, נכון? כי אני בדיוק עכשיו באמצע תרגיל של כוחות חיר, דרך הנחיר. כן, הנה אומרים לסיים, האלוף אומר סיים, למה כי יש אני פוגע בסיב אופטי של הפלאפון. יאללה מותק, אני לא אשכח אותך, להתראות, לא אשכח, נו אם אני אשכח תשכח ימיני, בסדר? מה אכפת לי, אני שמאלי, טוב מותק, ביי. הלו, נחש חוברה, מספר 62231257. כל העומד מלפניי מאחוריי, מסתדר העומד. איפה אני כביכול? איפה אני עזר? אתה רבת יורם חתוקה? זה מדבר, מה זה? דבר על הנשק. מה קרה? אני רבת פיני בן טוב עם סגד מוטי, שלח אותי לפה, למה הוא פחד שתירדם לבד, הוא שלח אותי להירדם איתך. כן, הוא אמר לי אתה צריך להגיע, לא, מ3:30 אחר צהריים אני פה, אמר לי מ"פ פתח תירדם, אמרתי לו יורם חתוקה בחיים לא נרדם. לא, זה גם כשאני ישן, אני לא ישן. איך אפשר לרדם הנחירות האלו, אנחנו חושבים לשמוע את זה, את הרעש של הנחירות, אתה חדש פה כזה? אתה מדבר עברית גם? כן, מדבר. אתה לא מדבר עברית? מאיפה אתה? מושבניק. מושבניק? כביכול. משהו מוכר? בטח מוכר, שפררי אברהם. איפה זה? בקרנפי שומרון? אתה לא יודע מה זה שפררי אברהם? לא. לוקח ימינו בצומת דקלה, ממשיך ישר למעלה למעלה ירמוחים, עובר את קיבוץ נצנץ, מגיע לצומת חוחית, חוצה את יער בן שמן, מסתכל זה מגיע לתחנת דלק, ממלא דלק כביכול. משם אתה נוסע 150 קילומטר, נופל בול עד שפררי אברהם. מקום נחמד. יופי. תגיד, אז איפה אתה גר? איפה
ابراهيم طلع לא יודע בזה? לא. לוקח ימינה בצומת דקלם, שחרר עזוב שם אותי למעלה. כבר, דקלמת אל-מוחי. איפה אתה גר? אני תל אביבי. במקור אתה משם. נולדתי בשכונה ליד, כזה פרבר כמו שאומרים. איזה? רמלה. רמלה זה שכונה בתל אביב כביכול? עכשיו כן, פעם זה לא היה. אבל עכשיו בגלל כל התחרובת של איילון, כל רמלה התקרב לתל אביב. אז אני כזה גר בפרטיפוריה של תל אביב. חזור, איפה אתה גר? בפרטיפוריה. זה איפה שעושים את העוגיות כביכול. פטיפורים. תשמע לי, בזמנך הפנוי תצמד לשכל. אז איפה אתה גר? תל אביב גופה. ואיפה זה גופה? גופה, איפה יש הרבה גופה? במכון הפתולוגי באבו כביר. איפה שעושים את העוגיות כביכול. באמא שלי אם אתה עושה צילום מוח הלכה המכונה. $1,000,000 ככה לזבל. איזה מכונה? מה תגיד איפה אתה גר? תל אביב, אתה לא מכיר את תל אביב? אתה לוקח את רחוב דוד המלך? כביכול. הקצה שלו נכנס בבת שבע? של מי? כביכול, על זה. היא נפתחת באמצע של כר כזה עם דש של אנטנה של הקריה, אתה ממשיך ישר לנראה את הסוד, עובר בשלום. נכון, על השלום, עכשיו יש את הכיכר. בכיכרם? כן, אל תיקח לא ימינה ולא שמאלה. לא ימינה ולא שמאלה? כן. נוסע ישר? ניסה ישר ותתרסק על הקיר. זה כיכר? כיכר! אתה עושה יוטה. יפת, אתה נוסע לשדרות בן גוריון פינת פולה, הוא גומר על מגדלי גולדה. כן. אתה גר שם? אחותך גרה שם, שם אתה גר. אחותי גר שם, לא ידעתי, גר בקרעון. עברתי לגור ליד תחנה המרכזית החדשה. וואלה? כן. זה לא מפריע לך רעש? מה, אתה מוטציה של טמבל? מה קרה לך? אתה עושה חיקויים כביכול? איזה רעש? חוץ ממוניות, אוטובוסים ומשאיות, אתה לא שומע כלום. זהו, בגלל זה אני לא אוהב לנסוע לעיר, לא יכול לסבול את הרעש יש כאלה. את הרעש של הזה. אני אומר שיש כאלה שלא. מתי, אתה יודע מתי פעם אחרונה היית בתל אביב? אני? כן. לא מזמן. מתי פעם אחרונה היית בתל אביב? לא מזמן. אני מבין שפה השיחה נגמרת. אני שואל אותך, מה אתה רוצה להחליף מנורה? מתי פעם אחרונה היית בתל אביב? חוץ יסחוס, מתי סאדאת היה בארץ? סאדאת, מתי היה בארץ? בן אדם בלי לעשות כלום, 100% נכות. שואל אותך, מתי פעם אחרונה היית בתל אביב? אתה אומר לי, מתי סאדאת היה בארץ? כן, מתי סאדאת היה בארץ? ב-77. בסדר, שנתיים לפני זה הייתי בתל אביב. אני מבין שפעם באה שתבוא לתל אביב שקדאפי יגיע לארץ. שנתיים אחרי, זה. יש לך פלפלון, זה. הלו? נו, אתה שומע שעניתי, מה... הבאנו טכנאי ב-40 שקל מאבו גוש. הלו? Who is this? What is this? Who is it? What is this? Gertrude? From German? German? מתימן. גרטרוד! יא, פיני! meine Harmone בשטרונגול פיינסר שביינר! יא, from the קיבוץ! מי זה? אחת גרמניה הייתה מתנדבת בקיבוץ מבוא חמה, היינו קוראים לה בית אל-חבומה. הלו! גרטרוד, יא אנזה שוויינה קומן ישראליש! תגיד לה שתביא עוגיות כביכול על זה. יא אנזה שוויינה קומן! יא! פיני, תגיד לה אין יציאות כביכול מה זה. יש שם קולר עם חומצה, לך תשתה. הלו! לא סובל את יא אנזה שוויינה קומן! איך אומרים לא בגרמנית? בגרמנית? כן. Nein, nein, גרמנית, היא לא מבינה גרמנית. מה קרה? בוא'נה, אתה חייב לעזור לי. מה קרה? היא רוצה מחר לבוא לארץ. מי זה? מי רוצה? גרטרוד. היא רוצה מחר לבוא לארץ, ואצלי בדיוק נמצאת בדירה ג'ניפר מלונדון. ג'ניפר? אתה רוצה להקיע עליי? לא. זה הסחוס. אני אמרתי ג'ניפר, עם ג'ין בג'יפה. ג'ניפר. כן. קח אותה עד לא. אתה תהנה. לא. למה? אני נשוי, תפוס לי הסחוס, הקיש אותי רוט ואלה. גרטרוד! שאל אותה איפה עובדת. What is work את עובדת? שאל אותה איפה עובדת. שאל אותה איפה עובדת כביכול, איפה היא עובדת כביכול. תגיד, למה לא שלחו רק מדים? אקסטרה. אני מקווה שאתה עובד על דורסל, שתיגמר בסוף. על מה אני עובד? על דורסל. מה זה, איפה שעושים את העוגיות? כביכול, על זה. עושים שם עוגיות? עושה ככה עם אצבעות. רוץ לחשמל. גרטרוד, what is work את עובדת? עבודיישן. איפה עובדת? הוספיטל. איפה עובדת? משרד החקלאות. גם אני חקלאות.
תראה מה זה טלפתניה, אתה חקלאי, קח אותה, נשבע לך, תראה לה את השדות שלכם, תראה לה את הפרות שלכם, תראה לה את הצינור ההשקעה שלך, דבר איתה, יודעת, גרמניאן, תדבר איתה, כן. הלו, ג'ניפר! עכשיו עזבתי אותך. די, קישתי נחש. הלו, גרטרוד. הלו, נעשי זרום חתוקה. פון שפרירה, אברעין. יודעת איפה זה? לוקחת ימינה מצומת דקלה, משכה ישר למעלה למעלה המוחים, עובד בקבוצה קצת, מגיע קצת למוחית. הלו. מתקה פלפלון, לא עובד טוב. אולי נגמרה הבטחיה. תגיד, לא נעים לי. אתה מסתובב חופשי? לא, אל תפחד, אתה יודע, כן לא מבין, אתה רוצה להגיד אם קורה משהו בונים עליך ועליי? כן, זה. לא, יש אותי נחש, תפוס לי הסחוס, לא יכול לזה עד הגודיים. זה הכל השטח של האוטומוניה? כן, זה פה ככה, היה פה פסיפסס, אבל לא ניכנס לזה כביכול. תגיד לי רגע, לפי הסכמים, קראת את ההסכמים? כן, כביכול. מתי אני פותח עליך באש? מה קרה לך, אתה התחרחן? לא, מהגדרות שמתהפכים הם שומרים עליי, אני שומר עליי. אתה מבין מה אני מתכוון של האוטומוניה? לא אומרים אוטומוניה, אומרים אוטונומיה. אתה יודע מה זה אוטונומיה? מה? אוטונומיה, אתה יודע מה זה? אין אחד שלא יודע מה זה אנטונלה. אוטונומיה, זה אוטונומיה. לא יודע מה זה. להסביר לך? אני יכול לדבר לך, תיגש ללוח, אני אסביר לך. אתה מסביר לי? כן, זה מהקורס. כן. עצור, גבול לפניך, חמסה, עבזה, כאן אוטונומיה, כביכול אוטונומיה, חזיר. מגיע רכב, אומר לו, עצור, אוטונומיה. ואם זה רכב זר, אתה אומר לו, what is your נומיה, כזה, what is your נומיה? נמנם נעים, נומיה מלעים, עבזה. עכשיו אני בטוח שאתה מאחורי עסקת ג'יבריל. כן, זה ערביות. כן. איך אתה יודע את כל זה? דוד שלי היה בסיירת. וואלה? כן, היה באנטבה. במבצע? לא, בסרט. אחלה סרט. עם סילבסטר סטלומה וארון שוורצנבורגר קינג. כן, אחלה, עם גילה אלמגור. כן. כן, גם דוד שלי היה בסיירת מנכ"ל. מנכ"ל? של המוסד. של המוסד? כן, של המוסד לביטוח לאומי. בחיים שלו לעבוד, תפוס לו הסחוס, לא יכול להזיז אותו. כן, שמתי לב שאתה משפחה ענפה מסחוסלנד. כן. אתה רוצה לשחק שש-בש? מה זה כביכול? זה כדורי אורניום מועשר, שמים בתה. שש-בש. עוגיות כביכול, יש לך עוגיות שם על זה? יש לך עוגיות? אתה יודע שאם תשפוך פה טיפה נפט ותדליק, יכול להיות נחמד. לא, זהו, מה לך? מרגרינה, מרגרינה, רוצה לשחק כפד ראשו? איזה משחק זה? משחק יפה, אני ראשון, האנושות תודה לי אחרי זה. מצטער מאוד, לא מכיר את המשחק, זה חשוד בעיניי. חבל, היית רואה דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. וואלה! למה? לא אוטומוניה! לא נעים, לא עזר. תראה מה זה. יואו. הרכב של האלוף. הפלצלץ. פלצלץ? פלצלץ. תראה מי יורדת אחריו. מי? הפלצלצית. מה עושה לה? פלצלץ אותה. זהו, עובר. כל פעם מביא איזה חיילת בג'יפ, בסוף תופס לו הסחוס, כביכול עז. מה קרה? קיבלתי, ראיתי אותך עם כפייה פתאום. כל פעם שאני רואה את הפלצה, אני אומר, אולי שחרר אותנו שבת, אני מתגעגע על הבית כביכול. אתה יודע שאתה יכול לחפור בורות? תגיד פני, אתה רווק או נשוי? אני רווק אני. ראיתי אותך, אמרתי או שאתה רווק או שאתה נשוי. אתה צודק, כי נשארו לך עוד הרבה אפשרויות אחרות, הלכת על ניחוש. אני יש לי את זה, אני רואה חייל מעט זה או נשוי או תפוס לו הסחוס. או שהוא גרוש כביכול על זה. יותר טוב להיות בריא וחולה מאשר עני ועשיר. בריא וחזיר כביכול על זה. אתה בתור רווק, אין לך את הכיף לבוא הביתה, יש שם את כמושמוש, כנס למטבח, תעשה קוסקוס, כנס למקלחת, תעשה טוש מים חמים על הסחוס, כביכול זה משחרר את תגיד לי רק רגע, אתה כל התחרות, בתור המושמוש, גוש, יש לפעמים קצת איזה לושלוש? מה אתה מתכוון כביכול? לשלשת הפעם מהצד? עוגיות כביכול זה. אתה יודע מה? אני אשאל את זה הפוך. כן? בוא לפה. אתה הולך ברחוב, אתה רואה בחורה יפה, לא בא לך להרביץ לה בטרומבון? כביכול יש בעיה, למדתי גיטרה. טרומבון, אז זה. למה אתה חי?
לא מבין מה שאתה אומר. אתה טרמבוניסט על בחורות. אני גם סקספוניסט, מחלל בחליל צד מהצד עם מי שבא לי מתי שבא לי, איך? בסדר, תראה. מורות, גננות, נשות ויצו, נעמת, קצרניות, שוטרות בתחילת הדרך, עובדות בביטחון, איך? בסדר, תזהר מהספורט, שיחה. כל השיחה איתך, זה לי הפרצלציה. מה הכוונה? איפה אני יכול לרוקן את המוביל הארצי שלי לכנרת? פיפי? כן. למעלה לגמר, יש שם שורטרום. יש לך פנס? חזור. פנס. אתה מתכוון לפאנס. פאנס, תגיד פאנס, אתה לא מדבר פאנס. מה זה פאנס? איפה שעושים את העוגיות? עזוב אותי. אני יכול להשתמש בפלפלון בחיית פילים. לא, אני בא. כן, אני יכול. בפלפלון, אני יכול להשתמש. כאן יורם חתו גם שברי אפרים כביכול. מה לוחצים פה על הטלק? הלו? כן, מי מדבר? פילי לופו הלך לעשות פיפי בשוטרים. מי מדברת? סושי? סושי מסנפרי הפראייר? תצעקי, לא שומעים. לא, תפוס לי הסחוס, לא שומעים טוב. 100%. אני אמסור לו. יורים עלינו כביכול. מה קרה? יריתי בלמה. למה? ירקה עליי. היה לך פלפלון. ממי? אחת סושי. אחת סושי מסנפרי הפראייר. סושי? כן, אמרה איפה אתה? אמרתי, הלכת לעשות פיפי. בחיים לא הייתי ביפן, מי זה סושי? אני לא יודע, אמרה סושי. אתה יודע מה? תודה לאלוהים שאתה לא במודיעין, אחרת היינו תוקפים אותנו. מי זה כעס? עזוב אותי. אני מחפש בסמך ככה. סימון סיניורה, סלטי בנצי, סמי וסוסו, סיימון טמפלר. סוזי! כן, זה... עם זון בסוס, איך הגעת לזה? לא שמעו אותו בפלפלון. אמרתי לה, תצעקי, מי זאת? יואו, איזה חמה. כן? הפסקת חשמל כללית בארץ, אתה מתחבר אליה, אתה מאיר מושב שלם. רווקה כביכול. לא, נשואה, אבל אתה יודע... גרה רחוק? בוא נאמר, אתה מכיר אותה, היא משבררי אפרים. שברי אפרים? כן. איך קוראים לבעלה? יורם חתוקה. לא ידעתי, יש עוד יורם חתוקה בשברי אפרים. סמי, מה? אתה הולך לקיות? כן. תביא סיגריות. איזה? מין בורלו. ואם אין לו? אם אין מין בורלו, תביא קנט. טוב. אל תשכח. לא אשכח. Ladies and gentlemen, good evening. I'm very happy to be here tonight. And I come this day from Washington, D.C. after a long meeting with the President of the United States, Mr. Bill Clinton. And we talked to discuss about the peace process here in the Middle East between Israel and Arab neighbors. And the President told me today that we have now a good opportunity to make peace between Israel and Arab neighbors. And before I come here, I meet with the President and the Secretary of State, Warren Christopher, and the Minister of Defense, William Perry, and discuss about the issues here. First, I wish there was someone who can translate what I'm saying because my Hebrew is very bad. My speech is like, excuse me. סמי הלך לקנות סיגריות, אמר שבעוד מעט. אתה צריך את סמי? No, excuse me, you speak English? Yes, I speak English. Speak English? Yes. Milborlo? You, Milborlo? No, I don't smoke, but you speak English? Yes, speak English. Speak English? Yes. Garro, Milborlo, garro, gru. No, I don't smoke, please. I don't have time for these jokes. תביא טיים, גם כן טוב. יש לך טיים? Listen, I want you to translate what I'm saying, all right? Yes. You speech, you starter, I transporter speech. Yes? Yes. You ready? Reading זה לא פה, זה ב-reading סבבה. I start my speech. Yeah, you starter, I transporter. Ladies and gentlemen, I have the honor... יש לו חלום. סליחה, אונר זה בעל הבית, הוא בעל הבית. בעל הבית אצלו. בעל הבית אצלו, I have the honor. בעל הבית אצלו. סטארטר. To introduce... לעשות לכם מיץ. myself... הוא במו עצמו. to you.
To you. יצא לטיול. To introduce myself to you. לעשות לכם במו עצמו מיץ בטיול. כבר אמר את זה קודם, יש לו בלק ג'ק מהטיסה. סטארטר. Ever since I was a little boy, זה קשה מאוד. וכללית משפחתו אוהבת פירות, ירקות, ממולאים. I always wanted to be a singer. Singer. סינגר. יש לו מסגריה. Because when I was a kid, סליחה? when I was a kid, הוא היה פקיד. sometime in my life I was very frustrated. דיברת אליי? What? You speak English? מה אמרת? I said sometime in my life I was very frustrated. יש לו, שלא נדע, פרוסטטה. Me as a Jew, פרוסטטה עם מיץ. that's why I come here specially to Israel. הוא הגיע לפה במונית ספיישל, עם נהג בשם ישראל. Before I come here, I said that I meet with the President, Mr. Bill Clinton. פרזידנט, רוצה להביא לכם מתנה, פרזידנט, תקליט של אריק קליפטון. And the President told me because Israel takes some risk in this peace process, the United States must defend and protect Israel. And because of this government got to send more and more weapons and new technical weapons to defend Israel. More F-15I, more Apache aircraft, and more Patriot missiles to defend Iran and Israel. למה? זה שטויות הוא מדבר. רוצה לעשות לכם מרק פטריוט. Because this president thinks the Israeli people are some wonderful people. אבל בפלפל המרק פטריוט. שום דבר לא מורח, אין טעם לדחות, אני צריכה שמלות ביום, נמאס לי לחכות. אני גובזת לאילת, ושכולם יקפצו. אל תגזימו, המציאו כבר תתיל חץ לפניי. אוקיי. רוצים שאני אעשה את זה עוד פעם? $1,000? בבקשה. תודה, אני גם רוצה להודות על מישהי שעבדה איתי על זה, לימור לבנת. תודה רבה. חבר'ה, אני לא פה סתם, רציתי לדבר איתכם על הנושא הזה של הוויזה. קיבלתי חבילה מוויזה. אתם מכירים את החבילה הזאת? אין אחד שלא מקבל את זה בדואר, ישר מזמינים חבלן, למה זה כזה ענק. עכשיו, יש פה באמת מבצעים חסרי תקדים. יש פה הרבה מבצעים שאם היית עיוור היה יותר טוב, תאמינו לי. פתחתי פה רשום מבצע חופשה לאילת, מרגוע בריאות ונופש, נחת, פעילות וחופש. אמרתי לאשתי, נשמע טוב, נלך על זה. אומרת לי, מה זה כולל? אמרת לי, יורדים לאילת ל3 ימים, משלמים רק על 4 לילות, כבר יום אחד חינם. באמת היינו מופתעים, כבר יום אחד חינם, נסענו לשדה דוב, ראינו איזה 300 איש עומדים בתור מכל מיני חבילות, אמרתי, וואו, בטח המבצע על הכיפק. אני בא לאחד מהסקרנות, אומר לו, סלח לי, מאיזה חבילה אתה? אומר, אני מ4 ילדים, לא כולל אישה, ללא הורה מלווה בלי נשק. אמרת לו, על הכיף לקלוקלה, כל אחד והחבילה שלו, אני בא ללכת, אומר, תגיד, אתה בא דרך ישראכרט? אמרתי לו, לא, אני בא דרך ויזה. הוא אומר, כמה נקודות מצטברות יש לך בוויזה במצטברת של הניקוד של הפרצים של המתנות? אמרת לו, יש לי 7,000 נקודות. הוא אומר, בואי שיחקת אותה, מגיע לך 2 קולה. נחכה שגם בסוף יבינו. יש לי חבר אסף 140,000 נקודות, יום שישי קיבל סדין חשמלי בלי כבל. על הכרטיס רשום, הטיסה לאילת יוצאת 12:30, ממושמע, רצנו למטוס, עולים, אין מקום לשבת. אין מקום, באתי לדלדלת, אמרת דלדלת, מה קורה? אמרת, מאיזה חבילה אתם? אמרתי, אנחנו! 3 ימים 4 לילות, מה את צועקת? עורב? מה קרה לה? אמרת, אז מה אתה צועק? אתם בעמידה. אמרתי, בסדר, אנחנו בעמידה, אבל ילד קטן, איפה נשים אותו? רחמנות. היא אומרת, אל תדאג, את הילד נשים עם הטייס בקיקפט. בסדר, שמו את הילד בקרבוטה, המטוס ממריא. לא חלפו 10 דקות, המטוס מתחיל לעשות סללום באוויר, הדלת של הטייס נפתחת, הטייס רץ כולו רטוב, כל החולצה שלו עוגה בורקס ו2 שתייה. שכחתי להגיד לדלת שדוד בגובה 5,000 רגל פולט הכל. נחתנו באילת, הדלת של המטוס נפתחת, 49 מעלות בצל, וזה עוד בלי צלזיוס.
נסענו למלון, אמרתי, משפחת אמסלם, נתנו חדר מפתח 406, עלינו לחדר, אני במקלחת, אשתי כולה קרמי, משפחת אל על הפנים, פתאום דפיקות בדלת, חז, חף, קרח, שחף. אמרתי, אשתי, תחבי מהר, זו הוצאה לפועל. אני בא, אני פותח את הדלת, אני רואה בן אדם, 2.5 מטר גובה ביום טוב. אומר לי, איך קוראים לך? אני אומר לו, אמסלם. אומר, אז מה, גם אני אמסלם. אומר לי, מאיזה חבילה? אתה אמרת לו 3 ימים, 4 לילות, עכשיו הגענו. אומר, התבלבלת. פה זה חדר ששייך לחבילה של טיסה לא כולל טייס פלוס אישה בהיריון, ולידה על חשבון המלון כלול בחבילה פלוס ברית ביציאה מלון, סוכריות על הרון, בעלי על המונית. אמרת לו, על הכיף לקלוקלה, כל אחד והחבילה שלו. הרמתי המזוודות, אני בא ללכת מהסקרנות, אמרתי, הוא אמסלם, אני אמסלם. תראה, זה מדינה קטנה, אולי יש בינינו ריליישנשיפ. אמרתי לו, תגיד לי רק רגע, אתה אמסלם מרעננה? הוא אומר לי, לא, אני אמסלם מבת ים. איך ששמעתי בת ים, נכנסתי לחוף המופנמת. למי שמכיר, בכניסה לבת ים רשום בגדול, ברוכים הבאים, ביציאה החלמה מהירה. לא, לא אישי, אני אוהב את בת ים. אני אוהב את בת ים. באמת, אני אוהב את בת ים. ששכחתי שם ארגז קולה. מה, זה לא... אני לא רציתי פשוט לעורר את הדוב מהיער. למה שהיער יתעורר מהדוב? של הפתגם הידוע. לקחתי המזוודות, ירדתי לקבלה, עשיתי שם צעקות. מה זה צעקות? אף אחד לא שמע אותי. הוא אומר, תרגע, אני חופצה אותך. אני אומר לו, מה? אומר, אתם נוסעים עד ערב למלך שלמה, בלילה תשנו באסתר המלכה, את הארוחות בוקר תאכלו במלכת שבא, צחקו עם הילד ברויאל ביץ', בלילה מאוחר מאוד תשנו על הביץ'. אמרתי, על הכף לקלוקלק. לקחתי מזוונות, הלכנו למלך שלמה, נכנסתי כבר, אני העיניים שלי כאן כולי רועד מכאבים, נכנסתי למלך שלמה, פתאום טלפון, רק נכנסתי, הרמתי טלפון, אני שומע בן אדם צועק, איפה אתם? כל החבילה מחכה לכם למטה, מסע טרקטורונים לבד עם מחלול. אמרתי לו, סלח לי, מי זה מדבר? המדריך מהחבילה מוויזה, רדו מהר למטה, אתם מעכבים את כולם. אמרתי לו, רק רגע, אני שאלתי את אשתי, אמרתי לאשתי פנינה, מה עושים? היא אומרת, אם זה כלל בחבילה, אני רגע נצח, נפח, אני קראת. ירדנו למטה, שמו אותנו כל אחד על טרקטורונו, והתחלנו להתכתרר. אתה נוסע על מכונת תפירה מהר. והמדריך צועק, תראו איזה נוף, תראו איזה נוף, תראו איזה שקרן חרא, הכל הרים, חום, הרים, חום, הרים, חום. אחרי 3.5 שעות אני אומר לו, הלו, טרקטורונו, הבדות לא מאלומיניום, מה קרה? יש לי מיניסקוס, סובל ממיניבוס בגב. אומר, עוד מעט מגיעים, אחרי 4 שעות, הגענו לפסגה של הר. מה זה הר? האברסט גבעה לידו. אני אומר לו, איך יורדים? הוא אומר לי, סנפלינג. אמרתי לו, בסדר, שיבוא לפה, נראה אותו גבר, מוריד אותי למטה. הוא אומר, לא הבנת, אתה יורד קשור על חוט. אמרתי לו, לא הבנת, אמא שלך קשורה על חוט. אמרתי לו, מה זה חבל הטבור, עממי, תיכון, הבקו מההתחלה? הוא אומר, לא, אתה יורד מדולג על חוט. אמרתי לו, רק רגע, אני אשאל את אשתי. אמרתי לאשתי, פנינה, מה עושים? היא אומרת, אם זה כאילו בחבילה, אני רגע. קשר פינה, לקח 2 דקות בי למטה. קשר אותי, לקח 6 שעות עד שבא הליקופטר לחלץ אותנו. פתאום אני מרגיש שבב גרירה על הצווארון, מושך אותי ישר לתוך הליקופטר. את מי אני רואה? צביקה הטייס, אני הייתי מכונאי בבאקה 8. אני תגיד לי, המסוק זה כלול בחבילה? הוא אומר לי, מה פתאום תרגע, אבל זה כלול בחשבון. דוד שמע חשבון ישר הקיע על הטייס. לקחו אותנו לחדר מסטרוחים מטרקטורון, נכנסנו לחדר, רק נכנסתי, עוד לא כלום, דפיקות עדינות בדלת. אמרתי, בטוח באו לשחרר את הסדין. אתם מכירים שאתה נכנס לבלון, אתה רואה סדין מולך ממניטים וברזלים, אתה לא יכול להכניס את הרגליים. אתה רוצה לישון ב9, תבוא ב7 עם פחח ונגר למשוך את הדבר הזה. חזק איך זמין את זה. לא, יום אחד אני עובר ליד איזה חדר, אני שומע בן אומר לי, סלח לי, אתה יכול שחרר אותי? מה זה? או שהם שמים סוכריות כאלמנט המסרוכות על הכרית. יש לי 2 חבר'ה, אכלו לא קמו יותר. אני פותח את הדלת, אני רואה בחורה לבושה בגד ים, משות ביד וגלגלי הצלה. טיק טק, נעמד לי דום. נעמדתי דום. פלג'אי, פלג'אי, פלג'אי. אמרת לה, כן גברת, מה קרה? אמרת, אתם הזמנתם ספינת שיט תענוגות בחבילה של ויזה? אמרתי לה, כן, אבל רק עכשיו חזרנו מהטרקטורונו. את לא רואה? אברהם אבו חמרה? הנה אשתי, פסל של תומרקין. אומרת, חבר'ה, אתם מעגים את כולם, האונייה עומדת להפליץ. להפליג, רדו מהלמת. אמרת, רק רגע, אני אשאל את אשתי, אמרתי לאשתי, פנינה, מה עושים? היא אומרת, זה כאילו בחבילה, אני רגע, זה כבר. רק אז קלטתי שאני נשוי לפוסטמה.
ירדנו למטה, נראה אונייה 4 קילומטר, 3 קומות, משהו פייר קלאס, באמת אונייה גדולה, עם קזנימו ודיילות, ומה שאתה רק רוצה. ומה זה גדולה? כמו זה, המשחטת של השיהיה ציצי, של האלה האמריקאים. אני בא לעלות, פתאום רצה עם הכדור, אמרת, איפה אתם? אתם לא על האונייה גדולה, אתם על הקטנה עם הפדלים. התחלנו לפדלל. 5 שעות היינו תקועים בלב ים. כרישים עשו מעלינו סללום. חיילים מצרים ירו לנו מעל הראש, יצאו לי יבלות של סוט בפרסה של הרגל. עד ששמעתי את הקול של ההליקופטר. מי בהליקופטר? כולכם הייתם בטיול, מה קרה? שלח לי כבל, מרים אותי למעלה, אומר לי, אמסלם, פעם שלישית זה גלידה. דוד שמה גלידה, ישר הקיע על הטייס. 2:40 בבוקר לקחו אותנו לחדר, מסטרוחים מקסקסים, הבן שלי עם מדוזה על הראש, נפל לו הכובע. 3 בבוקר דפיקות עם גרזן על הדלת. גרזן, אני קמה ואני רואה בן אדם לבוש גלביה, עביה, כפיה ושבריה. צעקתי, פנינה, חיזבאללה, תסתתרי! הוא אומר לי, לא, אני לא מהחיזבאללה, אני מדריך מהגבלים של ויזה. אמרת לו, תגיד לי, מה זה החבילה? טירונות בת 4? מה קרה פה? מה זה, עקרת ארצך בעל כורחך? אני לא מבין. אשתי התגייסה לדובדבן ואני לא יודע? הוא אומר לי, אדוני, חבל שלא קראת את האותיות הקטנות. אמרת לו, רק רגע, אני אשאל את אשתי. אמרת לה, סתמי את הפה, אני יודע. ירד. רגע, זה עוד לא נגמר. זה עוד כלום, ירדנו למטה. שמו אותי על גמל חרבש בלי דבשת. רק אחרי 3 שעות התברר לי זה חמור. ומתחילים לדור בחושך, לא רואים כלום. מה זה חושך? נשבע לכם חושך עד כדי כך שהגמל ביקש מפה. אחרי 2 שעתיים הגענו לאיזה חושה בחרטת תנג, המדריך אומר לרדת מהגמלים, ישנים כאן באוהלים. פה זה פעם ראשונה שעלה ל-21 לפסיכיאטרי. באתי אליו, מה זה עצבני רועד? אמרת לו, בוא'נה, כל החבילה הזאת, ככה רעדתי. הגיע לי עד כאן, כי מכאן הייתי עם טריקו. אמרת לו, אני שילמתי על חבילה מלון 5 כוכבים, אני רוצה עכשיו סיכוי. אומר לי, מה אתה צועק? תסתכל למעלה של הכוכבים כמה אתה רוצה. כל לילה לעקצו אותי ברחש עם תולעים, לטעות, בבוקר אני מתעורר, לא פנינה, לא גמלים, לא עמה. אני טמבל, התהפכתי יותר מדי, נפלתי לבדי קוצנית. עד ששמעתי את הקול של הליקופטר. מי בהליקופטר? אח של צביק. שלח לי כבל, מרים אותי למעלה, אומר לי, אמסלם, למה לא תקנה מסוק פרטי? בוא אני גם אומר לחדר אוכל, דוד שמע חדר אוכל, ישר הטייס הקיע על דוד. בדרך עוד הנחם דומה שלי, אומר לי, אבא, הבטחת לקחת אותי לבריכה למגלשות. אמרתי לו, תגיד, אתה לא רואה שאבא שלך עשוי משאריות? לא גמרתי את המשפט, מצאתי את עצמי על מגלשה, במהירות 300 קמ"ש, נכנסתי לסחרור, איבדתי ברקסים, אני מסתכל למטה, אני רואה אין מגלשה, אבל אני עף. עפתי כמו טיל טומהוק לתוך הזכוכית, ישר לקבלה של המלון. שאלה אותי פקידה, לאיזה חדר? אמרת לחדר מיון. אורן כאן 18, אני בסוקולוב 84 ברמת השרון. תגיד, מתי אמרת צריך להיות הבן אדם הזה? אהלן גבי, מותק, מה העניינים? מה נשמע? לא, מישהו הזמין מונית, אני מחכה לו, מה קורה? על הכיפק, יופי. לא, טיק-טק הוא בא. יופי, דש לאישה, תהיה בריא, סחטן. זבל חרא שקרן כלב. 2 שבועות במקדחה אצלו. גנב. תגיד לי, אני כבר התייבשתי פה, אני פה דקה, הוא לא מגיע, אני נוסע. אורן, שומע ברחוק?
הנה הגיע, כן, כנס, כנס. ז'לק. שקרז. לאן זה? אולפני הרצליה, נורא מהר. אולפני הרצליה בהרצליה? לא, בחולון. מה, יש אולפני הרצליה גם בחולון? סתם צחקתי. לא הבנתי. בדיחה, אמרת אולפני הרצליה בהרצליה, אמרתי לא בחולון, כאילו, איפה יכול להיות אולפני הרצליה? עזוב עכשיו, לנסוע לחולון? לא. הרצליה. לאולפני? לאולפני. אל תגיד, מה אתה מתעווז עליי? מה זה לינגו? יאללה. מה קרה לך? קצת הומור. אתה חמור, מה אתה? יש בעיות עם המנוע? מנוע מרוקאי בחייה. يا ربك ترى درست سوس מאחורה? לא, אין סוס. אמרתי לו, אל תזחן, אל תעלה מאחורי. תראה בכניף של המראי. במה? בכניף של המראי. איזה כניף? מה זה כניף? בדשווה. סע, נו, אני מאחר. עד שישברו לו הצלעות. תגיד, אכפת לך שאני אזרוק איזה חבילה בדרך? איפה? פה ליד. איפה פה ליד? פה נתניה. מה נתניה? אני צריך להרצליה. בסדר, אותו דבר, יש קיצור חדשה. אתה עולה על איילון, דרך נחל פולג, קיבוץ מרמוטה מרום לשלוטה. איפה המחלוף? המחלף, נו. אברהם מחלוף. על יד מה זה? על יד צומת ינאי? כן. איפה זה ימינה, שם זורק את החבילה וחוזרים? איפה שהפנקק? בפזנון של הפינקק בול. של הפנקק. אתה מתקן אותי, זה לא נשאר מגעיל? מה זה משנה? איך אתה מגיע לשם? סע, נו. זהו. יש פה מזגן, משהו? סגור את החלום. קש. מה קשקש? זה חשמלי. אני תמיד סוגר את החלונות ולא מפעיל מזגן. למה אתה לא מפעיל מזגן? מונית שלי, מונית שלך, למרחבה לך. אני לקוח של התחנה, מגיע לי מזגן. אני נולדתי בארץ, מגיע לי דירה. קיבלתי דירה, קיבלתי עמד עיני, לא דירה. חם פה. חם פה, שים פה יד, לא יוצא כלום, נכון? נכון. סבלנות, תכף תזיע. נשבע לך, בקושי קמתי לעבודה, שורפות לי עיניים, לא ישנתי כל הלילה. מה קרה? ראיתי סרט מפחיד בכלבים. בכבלים? בכבלים, סליחה. ואיזה סרט? סרט של זה, איך קוראים לו? ספולבורג. של מי? ספולבורג. של סטיבן ספילברג? מפוז בבעינה. סליחה? של מה? בולברג. ספילברג. סטיבן ספילברג. הוא יודע אנגלית. בולברג. זה הסרט שלו המפחיד עם החיות. איזה? פארק אבו אל-עיורה. ראית את הסרט? נשבע לך, וואלה, כל שפן 4 מטר. כל מה? כל שפן היה 4 מטר. לא שפן, דינוזאור. אשתי דומה לדינוזאור. באמת? כן. מה שמה? צ'חלה. על שם מי זה? סינדי קרופורד. אחלה צ'חלה. אחלה גחבה. אחלה. אפרופו, אתה רוצה עם או בלי? כמו בלי מה? מונה, יעלה יותר עם, תאמין לי. כמה עולה בלי? כמה בדרך כלל אתה משלם? כמה בדרך כלל אתה לוקח? כמה בדרך כלל אתה נותן? כמה בדרך כלל האחרים נותנים לך? תענה, תגיד, לא הגענו. מנכ"ל של אללה עם הפלאפון. טוב שלא באת עם מזכירה במשרד. תודיע, בייביסיטר כבר מתקשרת. טוב שאתה לא מסגר, היית בא עם רתכת. רק בארץ באים מפקסימיליה וזה. חבר'ה, שיהיה נעים, קבלו בפרים, פלאפונים וקוצבלת. סגנות ייגמר. מה? מה? אני בונה עליו, אני אומר לו מה? מה, הוא לא יודע איפה. סגנות ייגמר. מה? אני בונה עליו, אני אומר לו מה? מה, הוא לא יודע איפה. איפה היינו? כמה בדרך כלל משלמים לך אלה שנוסעים? או הפתעת אותי. כמה בדרך כלל אתה משלם לאחרים? מה זה? תן לי לראות את מי עקבתי. בוא'נה, אתה נראה לי מוכר. כן. וואלה, הפרצוף שלך נראה לי מוכר. באמת, פרצוף, אחלה פרצוף. מה זה פרצוף? המעטפת של הגולגולת. פרצוף. אתה מהתוכנית הזו בטלוויזיה, לא? כן. אללה, תראה מה זה. איך קוראים לך? מאיר. בנאי? לא.
יוסי בנה. לא. יובל בנה? לא, תסתכל טוב. אורנה בנה. לא. לא, וואלה לא. חנן יובל. לא. תסתכל טוב. חנן גולדברג. לא. חנן אשראוי? לא. אמרה לא בסדר, היא מעברתת אותך. תן לי רמז, רק שם פרטי ושם משפחה. מאיר סוויסה. זהו, והמשפחה? סוויסה. סוויסה, מכיר? סוויסה! אתה נשיא לשושנה דמארי. הבת של יפה ירקון. וואלה, בטלוויזיה אתה נראה יותר גבוה. תודה רבה. אתה תמיד ככה עם משקפי צלילה? מה זאת אומרת? זה שיניים שלך או פאה? לא, תסתכל על הכביש, נו, תסתכל. אל תדאג, זה מונית באמצעות הלוויין. תגיד לך רגע. וואלה, אתה קומיקנאי. ספר בדיחה. עזוב, בחייך. בדיחה קטנה. עזוב, לא יודע לספר בדיחות. בדיחה אחת. נו, מה עלית למונית להיות נודניק? ספר בדיחה. אבל משהו שמעתי אתמול. ספר. איך גרוזיני נוסע לקריית שמונה? איך? נוסע פעמיים לקריית ארבע. בדיחת נפל. לא הבנתי. לא הבנתי. 4 ועוד 4 זה 8, קריית שמונה, הבנת? זה משחק מילים כזה, אתה יודע, double meaning, virtual reality, physical immortality, שמעת על זה? תגיד לי, מה קרה? אני ביקשתי ממך הלוואה? מה אתה רוצה? אמר לך ספר בדיחה, כולם בדיחה. לא הבנת, מה אתה רוצה? זהו, אתה בחר. איך נסע הגרוזיני? מתי הוא נסע? נסע בלילה באוטובוס. אין אוטובוסים בלילה לקריית ארבע. אוקיי, אז נסע במונית. איזה מונית? אני מכיר את כל הנהגים, מי לקח? לא יודע, זה בדיחה. אז מה אתה כאן זורק אינפורמציה? מה אתה עזוב, רוצה? ספר לך בדיחה, סע כבר. מי יכניס גרוזינים בלילה לקריית ארבע? יש שם ילדים קטנים, אבל גרוזינים. לא יודע. עזוב, בחייך. היית אומר לקחת גרוזיני לאשקלון, לא היית שומע ממני מילה. למה אשקלון? שם אין כבישים, הכל שבילים. יש לך במקרה בדיחה מצחיקה? פרסי, כשאוכל גלידה, מה הוא שר? מה הוא שר? שלא ייגמר לעולם. זאת הבנת? הרג אותי גרוזיני פעמיים קריית ארבע, וואלה. עכשיו נפל לי הטלקארד, גדול. חכה רגע. אורן 18, תנחש מי יושב לי במונית, מתעלם. אתן לך רמז, מאיר בנה. סוויסה. הבן של שושנה דמארי. נשוי לבת של. הוא שינה, הוא הבת של שושנה דמארי. יפה ירקוני. כן, חדבק. הסדרן, תגיד לו מילה, שיהיה בחדרבק. אהלן. שמעת? גם לא יש אסמה, כן. לא, עכשיו שמעת, סיפר לי בדיחה, אני אומר לך, התפזרתי לחלקים, אז זה שהמונית נעולה, תשמע רגע. איך גרוזיני ופרסי נוסעים 4 פעמים לקריית שמונה, אוכלים 8 פעמים ארטיק במקל של הגלידה לעולם. בלחבו, תראה לי פה. בלחבו, מאיר שטרי. סוויסה. אח של גבי גזית ושירים כמיכאלי. שושנה דמארי. יפה ירקוני, הוא טעה. גדול, וואלה גדול. גלגלת אותי. באמת, אתה נאמבר 1. תסלם. בוא הנה, הייתה פעם תוכנית בערבית במוצאי שבת, אני עד עכשיו מתוסלק שהורידו אותה. בערבית במוצאי שבת? כן, עם הבחורה. איזה תוכנית בערבית במוצאי שבת? מרגול. בערבית. מרגול בערבית? בטח. מה פתאום בערבית? מה קרה לך? כל פעם פתחתי תפאק, חרטה, חמסה, עגה, כל זה. מה זה? זה לא ערבית, זה סלנג. מה זה? סלנג. הוא בארץ? מי? לא סטינג, סלנג. לא מכיר את שניהם, לא שמעתי עליהם. אבל מה, מדברת עברית, כל הכבוד. באמת, כמו אבשלום קוף. ומי? אבשלום קוף. מי זה? ההוא מגיע הזמן לחרוב. אבשלום קוף. כן, יש לו תוכנית, רק אבא שלו ואימא שלו רואים אותה. איך אומרים ארנבת? תמברנו בברנבת. לא סובל אותו מגיל 4. אתה מכיר את מרגול? כן, יצא לי לנסוע איתה כמה פעמים להופעות כאלה, אתה יודע, בוון. למה, אין לכם מיניבוס? ון, זה מיניבוס. היה לך משהו איתה? מה אתה מתכוון? היה לך משהו ספציפי איתה? לא היה לי שום דבר ספציפי עם מרגול. שאלת, עניתי. גלי עטרי, אתה מכיר? מי זה? גלי עטרי? גלי עטרי? כן, יש לה אח עובד ברדיו, שוש עטרי. לא, עזוב. אחותה, שוש. לא, אח שלי. שוש, אחותה, שוש. לא, מתי עשת ניתוח? איזה ניתוח? שוש. שוש, לא קיצור של ששון? לא, שוש, איזה ששון? סש. חשבתי ששון. שע. יש לה שיר, נשבע לך, עושה צמרמורת, לא אשכח אותו עד היום. כן? הלו לא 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 הלו לא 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 הללויה. הלו לא לא אתה לא יכול להגיד הללויה? לא, אני דיסלקטי, לא יכול להגיד הללויה. אללה, השיר הזה. אתה מכיר גלי עטרי?
מכיר גלי אתרי. היה לך משהו? לא היה לי שום דבר איתם. עשינו פעם סרט ביחד. באמת, איזה אבא גנוב 200, זה אחלה סרט. דיזנגוף 99. איזה... אמרת לי לנסוע לאולפן הרצליה. אז מה אתה רוצה? שאני אחזור לדיזנגוף 99? באמת, זה השם של הסרט, אתה מבלבל לי את המוח מרגע שיצאנו, סע, אני תעשה לי טובה, נתק איתי מגע, ברצינות, תעשה לי טובה, אתה רוצה לדבר איתי באמצעות עורך דין. אין לי כוח עליך. עזוב, רוצה לתת לא, בסבורה? די. לא צריך, את שלמה אתה מכיר? איזה שלמה? קרצי? ארצי. קרצי, כן. יש לו שירים, רק השב"כ יודע מה הוא רוצה. תגיד לי, מה זה תרקדי? אשתו לא עובדת? אתה מדבר על שלמה? על כספי. איזה, מתי? מי זה מתי? כספי. העורך דין? הזמר, מתי כספי, הזמר. זה שנהיה אפיפיור בלוס אנגלס. מה אתה רוצה לדעת? זה טלוויזיה, אתה רואה לפעמים? כן, לפעמים. יש את השמן הזה יושב באמצע מעגל, בלבל אנשים את המוח עם זונות ורבנים, איך קוראים לו? דן שילון. יש לו עוד אח דן שילון. זה יגאל. זה גם דן שילון. יגאל. אני מכיר אותם, שניהם שמנים. מה הקשר? זה דן, זה יגאל. אז השני יש לו תוכנית צופלופים? איך זה? צופלופים? פספוסים. כבר שינו? לא שינו, אתה משנה כל הזמן, סע. אז בתוכנית הזו יש את הבחור הזה, איך מחזיקים דבר כזה בטלוויזיה? מה זאת אומרת? אתה מסתכל עליו, אתה אומר, תראה מסכן, פיגוע מוחי. למי אתה מתכוון? צפניה. יצפן? איך? אלי יצפן? זה הבן אדם. זה מה שאתה חושב עליו? קח את המוח שלו, שים במוח של ציפורי, עפה אחורה. ספר לי מי זה, בחייך, אתה מכיר אותו טוב? מכיר אותו טוב מאוד. במקרה הוא השותף שלי. יופי. אם אתם מדברים בקטע של שותף... מה אתה אומר? ליצפן יש מוח של ציפור? I don't speak Hebrew. מה זה? תמיד בסיבוב חד אני יוצא מהמונית. לאן אתה הולך? טיק טק אני חוזר, זורק את החבילה וחוזר. מה זאת אומרת? לאן אתה הולך? הלו! זורק את החבילה בוא וחוזר. הנה מיד, מה אתה תוקע אותי באמצע נתניה? מחכים לי בהרצליה. תתלונן, אני בא לחברה. לא מאמין. הלו! שלום אדוני השפם. שוטר, הבהלת אותי מהסירנה. שלום, ערב טוב. למה אתה חונה בצידי הכביש במהירות מופרזת? מה זאת אומרת אני חונה? אני הנוסע, הנהג ירד להוריד פה חבילה, הוא היה צריך להביא אותי להרצליה מרמת השרון, נסע דרך נתניה. מאמין לך לכל מילה. קום צא מהראשון ותן לי את האוטו. מה זה? לצאת מהראשון, אתה מבין מה שאתה אומר? אני חבר שלך. מה אתה מרביץ? מה זה? מה זה? מה אתה מרביץ? עכשיו תעצבע לעין. מה זה? איזה שוטר זה? מה אתה מאיים עליי? מרביץ לי? אני סלחן אליך, אני עוד מדבר אליך ביפה. זה ארמני. איפה הנהג של המזל"ט? מה זה מזל"ט? מונית ללא טקס. אתה מסתלבט עליי, אה? תוריד את היד מהקרב, עכשיו שאתה מכשיר בראש. תפסיק לאיים עליי, מה זה? כל העצבים שלי נוציא עליך, אני 15 שנה עם אותה דרגת, זה ארמני. אני הולך ומתקדם לעבר הדלת, זה ארמני. אתה גר בסביבה? תגיד עכשיו ככה שאתה אבא הזה... מה אתה רוצה? איפה המרגומית? מה? אתה יודע שכל מה שאתה עכשיו עושה כאן, it's against the court of law? כל טוב מה? Court of law of the jewelry of the objection. Sustain, thank you judge, shut the fuck up. It's my client's not a defense. After you, I'm the defense. מי אתה מדבר? חבר המושבעים תקועים בפקק, אני מחליף את מה עובר עליך? מה זה? את הג'אדג'. מסתובב עליך בדיקת חיפוש. יש לך טעות, בוא'נה, מה אתה רוצה ממני? למה אתה בלי תחתונים? זה לא עניינך, מה אתה בודק תחתונים? איך שירדת ראית שאתה מדלדל פה? מה זה? מה זה? זה חוצפה, אני אתלונן עליך. תסתובב חיפוש, תתלונן. אתם מחכים לי באולפן. אתה לא מכיר אותי חביבי, אני אעשה ממך פה פורפרה, אתה יודע למה? למה? למה אני מהדלר? בגלל הלחץ הכבד שלכם להדרן. אנחנו נפסח על ההגרלה, יש לנו כאן הפתעה בשבילכם, יש לנו כאן אורח, הוא חבר אישי שלנו, כוכב גדול, כוכב מחזות זמר וסרטים רבים, חבר מועצת עיריית ירושלים, אני מניח שאתם מנחשים. גבירותיי ורבותיי, קבלו מחיאות כפיים את הזמר יהורם גאון, בבקשה.
ערב טוב לך, יורם. שמחים לארח אותך בתוכניתנו זמר עברי. יורם גאון, אתה ידוע כסמ"ט, ספרדי טהור. אתה חוקר את שורשיך הספרדיים והיהודיים. שלום, אני חובש. יורם, אם תוכל לספר לנו מעט על ילדותך. כן, אנחנו עשינו סרט מתולדו לראשי, לא אשכח, שהייתי כתב ראשי, אבי עליו הנבוט, היה אומר לי, יורם, Corocone amici che teatro, lo sbirco scatta, vedere la vai vino cordei corrido, la castata est la vamos feminados, lo custodino estada, est la חרטטה. מה זה אומר בעברית? תעלה הביתה. יורם, אני מבין שהכנת לנו מחרוזת משיריך היפים בהשמעת בכורה, יחד עם הקהל הנפלא הזה. יישארו איתנו מיד אחר כך, אילנה דיין והצ'יפנדיילס. אנחנו נסיים בקטע שנקרא International News, או בעברית, דנה International. Bonsoir, mesdames et messieurs téléspectateurs, ici Radio-Diffusion Télévision Française avec notre envoyé spécial à Tel Aviv, Jean-François Spartel. Bonsoir, Jean-François. Bonsoir, Michel Tapet. Bonsoir, quelle est la température à Tel Aviv? Alors, je viens de farcisse de température de Tel Aviv, de la Ramsine, de la Charave, de la Maastricht. S'il vous plaît, les informations. Bonsoir, madame, monsieur, vous appelez Narcisse de Carce-Quiron qui le siffle, j'appelle Narcisse de Pertefeu, la France, et bevez à le parti ici, ça, la meule, dans si la Pertefeu, ça fâche un relais à Sabine, la Pertefeu. Jacques Chirac, la couche charmoutière ou la femme à tort, j'espère qu'il apparte à la bonicatomie. Abraham Beg à la Chorade de la Saknaï, la femme à tort, il soit si portefeuille de l'économie ou les tercifumateurs. Yossi Beilin, Klavlav, Obidi Bambam, le femme à tort, l'Issertefeu, l'Istom est à Pémi des Pablés, Crachum d'Avar. Jacques-Michel Spartel, Paris, merci. La parole. And on to Moscow with our special reporter, Yuri Smirnov. Good evening, Yuri. Good evening, Sasha Titon. Good evening. How are you, Yuri? Хорошо, спасибо, товарищ. Yuri. Да. What is this on your head? Барвазка. Да, спасибо, Гига. Да, шабугихом, товарищ, хорошо. Я лошади. Да, знабоди. Да, попло. Да, шатисто знаю. Да. Да, дерла, да. Холера. Який
שבע מנדט, שבע Трупов מנדט. здесь, давай ожоги. Мараканер попложка я здесь. Ай, ракер, что? Известно. Ибо провождай забер хорошойных известий. Сиси кратна завали, интертасики кёшные. Борис Ельцин, мастулкаями водкая по провода. Заводником товарищ милитеркая Чечения. Маешь be Чечения. Клеуешь be Чечения. Рикита зна, поплоша веди зна. Израилка, технионка, асула арху, нисуйка, алавянка, алахарбанка по провода наша. Пиздам, ником товарищ. And on to Turkey, Ankara, with our special reporter, Gudum Gudum. Good evening, Gudum Gudum. Good evening, pırlım. Harbidi Gudum. Babyalaşsız damam türkü sigareti, hissi malaya şüstü. Babyala kırnım, üşürüm, hissirrim. Hissirim imam türküş, babyalaşız tamam. İsrail'in barbariyen, ganvu me Antalyen, maferov, magavot, salahot. Torşelo ganvu tamalon, kiş babyalaşız tamam. Ürünüm Türkmenistan, sayala şu ürünüm Türkmenistan, Dübeministan. Nistanlıya cora babyalaşız tamam. Bir zamanla beni deme. Gele gideyim, sev gideyim. Hoppala be! Hoppala be! Ben هند بالخبرات العربية المغربية مع سمعون بحبوت استبح سمو سمعون تينا معنا السلام عليك ربما باسي على الله وقرنا ما باش تساعد اخبارك سمعون لا لاباس باسي لا باسي يا كل بسيدة لا خرا سمعون ما باسي يسلي خبو ها بو ما يسلي خا لا فياني مقردوس لا فياني تشتو بيتبيس الخدر بالانفورماسيون السلام ما باسي عليكم لا ما باسي انفورماسيون لا خرا ما باسي عليك لا تر لا سي لا دي ولا كون ساخي هذه بخلاط ضربهم سادي برباني العنون استكلوت راهو باش كفيت خرادي والو ولا سير يضحك سمير ضل قمض القبوت عمل لك سير حدث القياس يبعث القمادين هاريك سارون ذات بعض الشامل خلق ايمينا ليلي بيتر جابريل مايكل جاكسون مادونا القحبه رجيمتي مسالا مادونا نعلقوها بالجسد عليها بلا بلا تسير عمل لك طر الله يسيب هذا والاخير لا رجل بصلاه بني تاني هذه حواس شوى ما عسيبتو بما خلت لي بوساطو ضرب باب اللي صار يستيسي عمداني دي الخايتين سعايتين بلورا تاكلوا مهبله